אנחנו נמצאים בחצר כנסיית הביקור. המסורת הקתולית מציינת מקום זה כמקום שבו התגוררו זכריה ואלישבע, והמקום שבו נפגשו מריה ואלישבע כששתיהן בהיריון, מריה בהיריון עם ישוע ואלישבע בהיריון עם יוחנן. הנה אנחנו יכולים לראות בפסל הזה את רגע המפגש של יוחנן, של מריה ואלישבע ושל העובר יוחנן עם העובר ישוע. כשהמפגש הזה קרה, קפץ הילד בבטנה, השתחווה הילד, העובר בבטנה של אלישבע כנגד העובר בבטנה של מריה, כלומר כלפי ישוע. ואז מריה מתמלאה רוח הקודש ואמרה תגל, תגל נפשי, מזמור שלם, בלעז הוא נקרא מגניפיקט, אנחנו יכולים לראות שיש לנו אותו למעלה מ-40 שפות. המזמור הזה זכה להרבה מאוד לחנים, הלחן המפורסם ביותר זה הלחן של באך. פה למעלה, על המבנה עצמו, אנחנו יכולים לראות ציור, זה בעצם, אם נתקרב, נראה שזה פסיפס, בו רואים שמישהי יצאה מנזרת והלכה כל הדרך, כולל, עלתה, הולכת לעלות בציור, עלייה מאוד מאוד מסיבית, מאוד תלולה, לפגוש מישהי שנמצאת בעין קרם, וזו כמובן מריה, שיצאה מנצרת והלכה לבקר את אלישבע. אנחנו יכולים לראות שיש שלושה מלאכים על הארץ ושלושה מלאכים בשמיים שמלווים את מריה בדרכה. אז אנחנו בתוך הקריפטה, החלק התחתון של הכנסייה, כנסיית הביקור. המקום אמור להיות בית הקיץ של זכריה ואלישבע. אתם יכולים לראות על הרצפה פסיפס שאמור להזכיר לנו מחצלת קש. ועל התקרה ציור של סוכת גפנים. יש לנו כאן שלושה ציורים מסביב שמתארים את הדברים שקרו בחייו של יוחנן, בראשית חייו של יוחנן. אז התמונה הראשונה היא תמונה של אביו, זכריה הכהן בבית המקדש. נשים מביאות קורבנות, עוד כהנים מאחוריו, זה כמה רגעים לפני שהוא פוגש את המלאך גבריאל שמנבא לו שאשתו הולכת להיכנס להיריון. זכריה כזכור לא מאמין ורוצה מהמלאך סימן, והמלאך נותן לו סימן שהוא בעצם גם עונש. הוא אמר, הנה תיעלם, לא תוכל לדבר עד שיקרו הדברים אשר אני מנבא לך. אז זה כמה דקות לפני זכריה כהן בבית המקדש. התמונה הזאת, אנחנו יכולים לראות בה שתי נשים, מעליהן יונה, יונה בנצרות, בציורים הנוצרים מסמלת את רוח הקודש, והיונה שולחת קרניים ומברכת, נוכחת באירוע, זה אירוע הביקור. כל הכנסייה היא סביב נושא הביקור. אנחנו יכולים לראות מצד שמאל את מריה שלובשת אדום וכחול, וקצת נמוכה מתכופפת לעברה קרובתה אלישבע. מצד שמאל אנחנו יכולים לראות את מעיין, מעיין מרים, את החמור שהביא את מרים כל הדרך, ושתי נשים משמאל, אחת מחזיקה סל עם לחם, השנייה מחזיקה זר פרחים, ומימין שתי נשים נוספות, אחת עושה לחם והשנייה מחזיקה מים, קד מים, בעצם הם הד למריה ולאלישבע, אחת יש לה בבטנה את יוחנן המטביל שקשור לנושא של מים והטבלה, והשנייה היא כמובן מריה שמחזיקה בבטנה את בשר האל. מצד ימין אנחנו יכולים לראות תמונה מאוד מאוד קשה ואכזרית, בעצם את רצח החפים מפשע. אנחנו יכולים לראות חיילים אכזריים לבושים כחיילים רומים עם פגיונות שלופים, אמהות מחזיקות תינוקות. כאן אנחנו יכולים לראות מלאך שתפס את קרסולו של אחד התינוקות ומנסה לקרוע אותו מידיו של האם. רחוק אנחנו יכולים לראות שתי נשים רצות וזועקות לשמיים עם ידיים מורמות למעלה. לפי המסורת, לפי הכתוב לנו בברית החדשה, שלושה מלאכים הגיעו מן המזרח, מלאכים הגיעו מהמזרח, והם עם בשורה שנולד משיח ביהודה. הם פונים למלך הורדוס ושואלים איפה המשיח שנולד אצלך בממלכה. הורדוס לא יודע על הדבר, והוא מבקש שיביאו לו את הילד הזה. הוא כמובן רואה בילד הזה איום. אם נולד ילד אצלי בממלכה והוא משיח, הוא הולך לימים לקחת את מקומי. הוא מבקש שיביאו את הילד, השומרים, השליחים שלו אומרים שהם לא מוצאים את הילד, ואז מוציא הורדוס הוראה מלכותית להרוג את כל התינוקות מתחת לגיל שנתיים אצלו בממלכה. ישוע, אמו מריה, אביו יוסף, בורחים למצרים.
אבל יש לנו עוד תינוק שנמצא פחות או יותר באותו גיל של ישוע, יש ביניהם הבדל של חצי שנה, וזה יוחנן. בציור הזה בעצם מראים לנו איך השליחים האכזרים של הורדוס מגיעים ורוצחים את התינוקות, כשבצד של התמונה אנחנו יכולים לראות אישה עדינה עם תינוק בידיה, ומלאך חודף אותה הצידה. זאת בעצם אלישבע, שהאדמה פותחת את פיה ובולעת אותה ואת יוחנן, עד שהשליחים האכזריים עוזבים את הכפר, ואז האדמה מקיאה אותם החוצה. האבן כאן נחשבת האבן שסגרה על אלישבע ועל יוחנן, ובעצם הכביעה אותם עד שהמלאכים, עד שהשליחים האכזריים עזבו את האזור. אז עלינו לחלק העליון של הכנסייה, בדרך ראינו טרסות בהן יש שיחים של גפנים, פירות הדר, טרסות, כאילו תחושה של הכפר חקלאי, כמו שזה היה פעם בימי בית שני ובכלל. אנחנו בכנסייה קתולית, מאחורינו יש עוגב, בפנינו אנחנו יכולים לראות את האפסיס. באפסיס אנחנו יכולים לראות את מריה, מריה כשנוף מדברי סביבה, שיחי צבר לרגליה, מריה לבושת אדום וכחול עם שביס לבן, ואת הנזירים הפרנסיסקנים מעניקים לה את הכנסייה בתוכה אנו כעת יושבים. אז למטה הנזיר קורע ברך ומחזיק את הכנסייה, מחזיק מבנה. סביב ציורים רבים, יש את ה-14 תחנות של אביה דולורוזה, שמי שקיבע אותם, אלה הם הנזירים הפרנסיסקנים, ואירועים מחייה של מריה, או מאירועים שקרו בזכות מריה. המעניין מהציורים, זה הציור השני שבו אנחנו יכולים לראות את מריה מומלכת בשמיים, שתי מלאכיות עם כנפיים, אחת מחזיקה את השושן הצחור, והשנייה כנף של עץ תמר, ענף עץ תמר. וסביב אנשים מכל העולם סוגדים למריה. אנחנו יכולים לראות אישה בלונדינית, נראית הולנדית, אישה מתאיטי, איש עם כפייה, נזיר פרנסיסקני, ילד שחום אור. כולם מסתכלים על מריה וסוגדים לה, חוץ מאדם אחד עם זקנקן ועניבת פפיון, שהוא מסתכל אלינו. זהו אנטוניו ברלוצי, זה שתכנן את הכנסייה שבה אנחנו יושבים.